טוב שחיכינו ללילה, כבר שכחתי כמה לוחמים הולכים ברגל. לא הייתי הורס את האופנוע, כבר היינו מגיעים לוויקטוריה. במקום לחפש יישוב שלא קיים. בסדר, זה קורה לכולם. בטוח שלך זה לא קורה. מתפלא. באחת הטיסות הראשונות שלי, המטוס התחיל לצפצף לי. אני ניסה לסמן לי שאני הפוכה, שאני טסה עם הראש למטה. זה נקרא ורטיגו. איבדתי תחושת מרחב. טסתי הפוך. והייתי בטוחה שאני טסה רגיל. כל כך הייתי בטוחה בעצמי. חשבתי שהמטוס משקר לי. אז התחלתי לעלות למעלה. בעצם ירדת למטה. בשנייה האחרונה, לפני שצללתי ישר לתוך המדבר, החלטתי ללכת נגד מה שאני מרגישה ולהתהפך. איבדתי שליטה על המטוס, צנחתי ממנו ונתתי לו להתרסק. אחד המטוסים היחידים שהיו לנו אז. סוד הוא להישאר בחיים, אני מניחה. כן. וזה דווקא יש לי ניסיון. ביערות, לפעמים היינו שומעים רעש, אז היינו מרמים את הראש ורואים מטוסים בשמיים. כמה קינאתי בהם. זה כל מה שרציתי. להיות טייס. פשוט לעוף משם. כל מה שעברנו. היי. אני שמחה שצפתו אותנו יחד. טוב, את חייבת להפסיק עם הגישה הזאת. אני חושב שאת נחמדה בסוף, זה... אני לא תספר לאף אחד, אני בסדר עם זה. קבענו. אתה תמשיך ככה ואני אגיד אותך לעזר. עזר? עזר ויצמן, אחראי לקורס טייס. קורס טייס? מבחנים לקורס טייס, כן. אנחנו, מה אתם עושים פה? עשינו פטרול מחוץ ליישוב, ושמענו רעש, באנו לבדוק מה קורה. מה, מחוץ לאיזה יישוב? רגע, אלינור איתכם? שנייה, מה, מי את? זהרה. את טייסת? כן. אני לא מאמין שאנחנו כולם נשאו ביחד, אמין, אמין. חכה שתראה את היישוב. כמה יש לנו לספר לך, אתה לא מאמין. את מוזמנת גם. אוי, אתה לא מבין כמה דברים יש לי לספר לך. הולכים הבאים למשמר הנגב. כל מה שאתם רואים פה אני בניתי. מה, לא? צריך לשקר יחד. מה לשקר בזה?